טוב, נצא להפסקה, מה אתה אומר? להפסקה, עוד מעט דודי פטימר עושה לנו פינה מיוחדת על שירי דרבוקה. שירי דרבוקה, כן. אז יועז הנדל, אם אתה שומע אותנו, זה הזמן. תעביר, תעביר לגלץ. יאללה, כבר חוזרים. גלי ישראל יועז הנדל שהתבטא השבוע ואמר שיש אנשים שבאים ממנטליות של קונצרטים ויש אנשים שבאים ממנטליות של דרבוקות. שמע את זה חוקר המוזיקה שלנו דודי פטימר. ואנחנו אגב צריך להגיד, באותו יום שזה קרה, נכשלנו שיר אחרי שיר להביא שיר עם דרבוקות. נכון מאוד. הכל יצא לנו שירים מזרחיים עם טופים של שנות ה-80. בוא נגיד, בוקר טוב לדודי פטימר. בוקר טוב חברים, אבל איזה קסם היה לטופים של שנות ה-80. נכון, זה היה כזה צס. כל סינטיסייזר כזה. כן, אבל אתה הבאת לנו שירי דרבוקות תכלס. פאר אקסלנס. מה קרה? ישבתי וחיפשתי מה יש דרבוקה ומה אין. נתחיל? כן, נתחיל. קודם כל, איפה נולדה הדרבוקה? אתה מכיר את אלה? אני לא, אל תשאל אותי שאלות כאלה. אתה יודע מה, אני יודע איפה היא נולדה. במרקש. כן, ההורים שלה זר... לא, יש את האלה, זה בכלל הסינים המציאו את זה. יאללה, בוא נרוץ. כן, הדרבוקיס של המלך. פאר טאסי. לבד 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 שיר ש יופה איזה דרבק לי איך אני אוהב את זה וואו זה תמיד בא עם החמת חלילים המזרחי הזה נכון? זורנה קוראים לזה זורנה כן זה נחשב מוזיקה טורקית? זה נחשב פופ עם נגיעות אוריינטליות נגיעות אני אראה לך נגיעות בסדר בוא נשמע את זה שנייה אם אין אותך אז מיתושית ליד לאט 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 אני פתאום קולר אתה וואו אני אוהב את הכינורות המוגזמים אפילו אני בווינה אחי יועז הנדל בוא נמשיך בוא נמשיך אתם זוכרים שהייתה פעם תוכנית סיבה למסיבה ברור רבקה מיכאלי אז אני זוכר שהייתי ילד קטן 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 והיא הראשונה את שריף ילד הפלא הדרוזי וואי וואי בא עם דרבוקה ושר את השיר הבא שנשמע עכשיו איזה שיר ענק. איזה שיר. ענק, עד היום, מה זה? סוכר יא סוכר. עכשיו, כל הטיולים השנתיים בבית ספר שלי, רק את זה שרו. ברור, כל החבר'ה המגניבים מאחורה עם הטייפ והזה, ואני שורה אחת לפני זה מקבל כאפות בראש. איזה. זה היה להיט ענק בשבוף. תן לי קצת ליהנות מהדרבוקה של השיר הזה. בוא נגיע בנגיעות, כן. בן כמה הילד הדרוזי היום? 76 הוא המבוגר הדרוזי נחשב הוא בן 40 פלוס לא 50, לא 40 שריף המבוגר הדרוזי ככה הוא מופיע היום אתה צוחק, יש זמר בשם חנן ילד הפלא עד היום הוא בן 60 בן 50 ומשהו עד היום מופיע חנן ילד הפלא מה זה בזבוצה? בזבוצה זה הוגה, לא? לא נראה לי, בטח בוא נראה, בוא נברך. זה ממתק. ממתק, נכון, יש הוגה כזאת בסבוס הזה, ההוגת ספוג הזאת. לא, אבל אני אגיד לכם, היה פה קטע, למה במקור מי שביצע זה היה זמר בשם דודו יסמין, היה לו שיר, מערבבת שוקולדה וזה וזה. יו, מערבבת שוקולדה במרק של בטטה או משהו כזה, לא? בדיוק, אז הוא שר את בסבוסה במקור, והוא אומר, הדבש שלך מה לי עשה, ושריב שר את זה אבא שלך מה לי עשה. נכון. אז כאילו עיוות של השיר. גדול. אז הוא לא שר לעוגה, הוא שר למישהי מתוקה כמו העוגה. זה שם מתוקה, זה כאילו זה כינוי חיבה. זה העוגת סולת הזאת שיש לה שקט ברום. בוא נמשיך. של תחילת הדרך, אולי אחד הסינגלים הראשונים שלו, לב של גבר, אחד הלעיתים. איזה כיף, אתה יודע מה? איזה בסה שכבר אין שירים מזרחיים כאלה. לא יכול לצאת שיר מזרחי כזה. לא לשחק, כאילו. נכון, זה זה? כל מה שנשאר לי להגיד שלום. איזה דיסק זה היה. זה יופי, בוא נע. אנחנו גם מופיעים. נכון? למה אנחנו לא שמים שירים כאלה? אנחנו חייבים לשים שירים כאלה. חייבים. כי אתם לא מדורבקים מספיק. אנחנו לא מספיק. הסמכות, אתם זוכרים? בטח. הקשר של הלהיטים, היו לי פעם חברים, ויהודה יהודה. יו, איזה יופי. תן לו בחליפה. תן לו בחפתים. ויהודה יהודה בשלום, יהודה יהודה יהודה. אחד השירים הגדולים. איזה מגניב. כן. איפה הם נעלמו? הם היו להקה טובה. הם, כן, כל אחד, ישראל ברייט, הסולן המנהיג, פנה לקריירה סולו, הם עדיין מופיעים פה ושם נראה לי. אחלה להקה. מאמן, מאמן. כן, אחרון חביב, נעימת השיקורים, אתם זוכרים בטבלה. בטח, יוני. יוני רואה.
איזה יופי זה. אז הדרבוקה מלווה פה בעדינות, אבל בוא נשמע. איזה יפה. יוני רואה אחד הגדולים וכאילו underrated טיפה. כן. נכון, מוכשר ברמות. ריגנך, איזו מדינה, כותל המזרח. יו, כמו 60 ירון אילן פה. כן. בא לי לאכול בישבש. רק צריך לשים את המחסומים האלה של העירייה ויהיו שם כמה זקנות רוקדות. 60 ירון אילן. היי, דודי. אחלה ירון. כיף של פינה. תודה חברים שלכם, אחלה יום. אוהבים אותך. ראשון עם הערב. טיפה טיפה מעריף. יוני, תודה. כן. מתי, יוני.